אירופריים הוא פרויקט שנולד מתוך מחקר העוסק בשילוב של שני אלמנטים שונים וכמעט מנוגדים, קונסטרוקציות וגופים מתנפחים. לאורך השנים נעשה שימוש רב בשני התחומים, אך בנפרד, ובמקומות שכן נעשה בהם השילוב הזה, נוצרו אפשרויות, פונקציות ואסתטיקה חדשות ומעוררות השראה. בשלב הראשון, למדתי על המצאות וחידושים של מהנדסים וארכיטקטים גדולים ומהפכניים. בקמינסטר פולר עם מבנה הטנסגריטי והכיפות הגיאודזיות, פריי אוטו ומבנה הגריד שלס שלו, צ'אק הוברמן ממציא הוברמן ספיר, דנטה ביני שניפח באוויר כיפות מבטון מזוין במשקל של מאות טונות, אמיליו פרז פיניירו שעשה עבודות בשביל סלוודור דלי וגם עבור הצבא האמריקני ונאסה. במקביל, בניתי מודלים שונים וערכתי ניסויים במטרה למצוא שימוש ואסתטיקה חדשים. מתוך התבוננות בתהליכי בנייה של מבני קונסטרוקציה שונים, נראה שחלק ניכר מעבודת ההקמה מתבצעת לאחר שכל החלקים כבר נמצאים במקום ומחוברים אחד לשני. למעשה רוב העבודה היא להביא את המבנה לצורתו הסופית. מפה בא הרעיון להשתמש בגוף מתנפח על מנת להביא את המבנה לצורתו הסופית כבר בשלב הראשון. לאחר חיבור כל הכושרות, הקונסטרוקציה ננעלת ואין יותר צורך בחלק המתנפח. זו שיטה שמאפשרת בנייה מהירה ופשוטה של קונסטרוקציות מורכבות, גם עבור מי שאין לו ניסיון. היא ניתנת ליישום על מגוון רחב של מבנים, כמו ריהוט להרכבה עצמית, מבני תשתית ומבני מגורים ארעיים וקבועים. אני החלטתי להתמקד ברהיט לישיבה, מעין שזלון. בחרתי בקונסטרוקציה מסוג Space Truss, מפני שהיא מאפשרת יצירה של צורות אמורפיות ושיפועים שליליים, להבדיל ממבני הגריד שלס וכיפות גיאודזיות. בנוסף, הספייס טרס עשוי מיחידות של טטרהדרות, שיכולות להתקפל אם מנתקים קצה אחד של שתי פינות מנוגדות. לצורך התכנון, השתמשתי בפלטפורמה לבנייה פרמטרית בשם גראסהופר. הלוגיקה בסוג כזה של תכנון דומה מאוד לתכנות ומאפשרת גמישות רבה והתערבות בכל שלב בתהליך. למעשה יצרתי מספר קודים שעובדים על כל אינפוט שארצה. השלב הראשון הוא עבודה פיסולית ליצירת המשטח הרצוי. ליצירת קונסטרוקטיביות ויעילות מרבית של מעברי הכוחות, המשטח עובר אופטימיזציה מבנית בזמן אמת. במקביל, נעשים ניסיונות ומדידות על מודל עבודה כדי להבטיח ישיבה נוחה. השלב השני הוא יצירת הטרס והגזרה של הגוף המתנפח. גם כאן, התכנון הפרמטרי מאפשר עריכה גמישה של מספר הסגמנטים בכל כיוון ושל אורכם. לבסוף, נעשית בדיקה של הקונסטרוקציה תחת עומסים.
הקונסטרוקציה עשויה מוטות פיברגלס בקוטר 6 מילימטרים. החלק המתנפח עשוי שמשונית בעובי 0.3 מילימטר. המחברים עשויים גומי מחוזק בסיבי פוליאסטר, שמאפשרים כיפוף וגמישות, אך מגבילים מתיחה. בכל מחבר יש ליבה קשיחה שמייעלת את מעברי הכוחות בין המוטות. המוטות ננעלים בנעיצה וניתנים לשחרור על ידי לחיצה על שפת המחבר בכיוון הנגדי, כמו מלכודת אצבע. הקריות מיוצרות בהדפסת תלת ממד מחומר בעל גמישות משתנה, כשהן נוקשות בחלקן התחתון ורקות מן המעלה. לכל קרית צורה שונה כדי שתתאים למקום שלה בקונסטרוקציה. צורתן של הקריות נוצרת בשלב הבנייה הפרמטרית, והן מתאימות את עצמן לכל שינוי שנעשה לקונסטרוקציה. כאמור, הקוד יעבוד על כל משטח שנרצה. לכן פרויקט AeroFrame הוא כלי ליצירה של מבנים, מורכבים ככל שיהיו, המאפשרים הקמה פשוטה ואף חוויית הרכבה חדשה.